חמו, אתה מספר לנו שלפני כמה שבועות נתפס איש מנגנון ממש ברגע האחרון לפני פיגוע. נכון מאוד יונית, ובמרכז הסיפור נמצא איש הביטחון המסכל הפלסטיני, השב"כ הפלסטיני מבית לחם. בתקופה האחרונה האיש הזה מתנהג באופן מוזר, ולפני 4 שבועות הוא נעדר מביתו יחד עם כלי הנשק שלו, כאשר מנגנוני הביטחון הפלסטינים חושדים שהוא אכן מתכוון לבצע פיגוע, ומתחילים לחפש אחריו. עוד באותו לילה יונית הם מאתרים אותו בבית קברות באזור בג'אלה, לא רחוק מכביש המנהרות, להזכיר לך אזור גילו בירושלים, כאשר על פי מקורות פלסטינים האיש הזה שנתפס מודה בחקירתו למנגנוני הביטחון הפלסטינים שהוא אכן התכוון לבצע פיגוע ירי בבוקר של למחרת נגד ישראלים באזור כביש המנהרות. צריך לומר, מדובר באדם שאיננו מזוהה חמאס מצד אחד, אבל גם לא איזה פעיל תנזים מוכר מן הצד השני, כלומר, אדם שנמצא מתחת לרדאר, הייתי אומר, רדאר המפגעים, ובמובן מסוים הוא עצור אגב, נכון לעכשיו אצל מנגנוני הביטחון הפלסטינים, במובן מסוים זה עוד הוכחה על החשיבות של הקשר בין מנגנוני הביטחון הפלסטינים לבין מקביליהם הישראלים, ולקו העקבי, עוד הוכחה, לקו העקבי האנטי-טרוריסטי שנוקטת בו הרשות הפלסטינית.